טוב וחג שמח לכולם. ברשות המרא דאתרא, הרב דב ליאור, ברשות אבי היישוב היהודי בחברון, הרב משה רלינגר, הבן וממשיך הדרך, ראש מועצת קריית ארבע חברון, מלאכי רלינגר, ברשות כלת פרס ישראל, הגברת סגנית השר, חברת הכנסת לשעבר, גאולה כהן, ציבור יקר, אורחים נכבדים. בערב יום העצמאות ה-62 במדינת ישראל, אנו עומדים כאן יחד בחברון, בפתח מערת המכפלה, שהיא ערש העם היהודי והאנושות כולה. האתר הקדוש הזה הוא המקום הראשון אליו התחבר העם היהודי בארץ. מקום בו נקברו האבות, אברהם, יצחק ויעקב, והאימהות שרה, רבקה ולאה. מקום המסמל יותר מכל את זכותנו על הארץ הזו, את הקשר הרציף של עמנו לכאן במשך 3,700 שנה, ואת המורשת המפוארת של העם הזה, שהייתה לו תקומה בדמות מדינה לתפארת, מדינה שאת עצמאותה אנו חוגגים כאן כעת. אין עוד עם כעם ישראל אשר קשור בטבורו לשורשיו ולמורשת שלו, והרי נאמר כי רק לאומה זוכרת את עברה ואת המורשת שלה יש עתיד. אין מקום המסמל את כל אלה יותר מהמקום בו אנו עומדים כעת. כבר בספר בראשית מוזכרת בניית מערת המכפלה על ידי אברהם אבינו כדי לגבור בה את שרה אשתו תמורת 400 שקל כסף. ואילו בספר הזוהר כתוב כי מערת המכפלה הייתה חשובה עוד הרבה קודם לכן לאדם הראשון שחצב את המערה וטמן בה את עצמו ואת אשתו. על פי המסורת, מערת המכפלה היא אחד הפתחים בגן עדן אשר נמצאים על פני כדור הארץ, ואפשר למצוא לה אזכורים בכל אורך ההיסטוריה של העם היהודי, מימי בית שני, דרך התקופה הביזנטית ועד העת החדשה, שרבי בנימין נתודלה והרמב״ם מתארים כי ביקרו בה במאה ה-12 כסמל לדורות הבאים. אנחנו צריכים לדעת מקום משכן אבותינו הקדושים, משום שאצלנו הדורות הבאים קשורים עם המקום הזה, אומר הרמב״ם, ואבן עזרא מוסיף, כי במשך הדורות שימשה מערת המכפלה, כי מקום השראה שהראה לכל מי שצריך התחזקות, בייחוד למה ששייך לנצח ישראל ולארץ ישראל. בדיוק לפני 42 שנה, לאחר הניצחון המזהיר במלחמת ששת הימים, אמר השר יגאל אלון, זיכרונו לברכה, שעל ידי התיישבות כאן והגיע לביקור, זכיתם עצמכם זכות ראשונים בחידוש היישוב היהודי בחברון. מאז ומתמיד היו יהודים בעיר הזו, שהיא עיר האבות וערש האומה, ותמיד יהיו בה יהודים, חברון, מאז ולתמיד. העם אינו מבטל על נחלת אבותיו. הקשר ההיסטורי לכאן הוא ברור, ובערב יום העצמאות ה-62 למדינת ישראל, הבנים ממשיכים את דרכי האבות, מפתחים את העיר, ובקרוב, כמו שאמר ראש המועצה, תהיה כאן בעזרת השם גם דרך חדשה בין קריית ארבע לחברון, דרך שמקימים אנו הבנים על שם האבות והאימהות, דרך שיוכלו לעבור בה יותר מחצי מיליון מבקרים מדי שנה. ואכן, כאשר ביקרנו ובנוכחות הרב ליאור וראש המועצה ואנשי היישוב ועם צוות משרד התחבורה והחברה הלאומית לדרכים ועם כל הגורמים שקשורים, וכאשר הוריתי לבצע ולהקים את הדרך הזאת, שאלו אותי לפי איזה קריטריון, הרי כל החלטה כאן אצלנו במדינת ישראל מקובל שהיא צריכה לעמוד בקריטריונים כאלה ואחרים, ואמרתי את הדרך הזאת, בדרך הבנים, על שם האימהות והאבות, הדרך למערת המכפלה,
שיעברו בעזרת השם לא רק 500,000 אלא מיליוני יהודים בכל שנה, אנחנו נקים לפי הקריטריון היהודי, הקריטריון ההיסטורי, הקריטריון של כיבוד האבות, האבות, האימהות, הקריטריון של הזכות שלנו על העיר הזאת ועל הארץ הזאת. לצד הפיתוח והשמירה על נחלת אבותינו, אנו נאלצים כל הזמן ובעיקר כעת לפקוח עין לעבר זו במראתנו. העולם עדיין אדיש, לא מבין, והוא חייב מהר להתעורר ולהחריף את הצעדים והסנקציות נגד איראן, שבראשה עומד המן הרשע המודרני אחמדינג'אד. כדי שאיראן לא תצטרף בקרוב למשפחות הגרעין, כפי שהיא מבטיחה השכם והערב. אבל כולנו יודעים שקודם כל ומעל הכל אנו צריכים וחייבים לסמוך רק על אבינו שבשמיים ועל עצמנו, ולא לצפות שאחרים יגידו עלינו. מאז שנוסדה מדינת ישראל, אנו עם שחי על חרבו, אך לא לנצח תאכל חרב. אומה חפצה בשלום אנו, אך זאת לא נעשה מתוך חולשה ומורך לב. רק בשבוע שעבר ציינו את יום הזיכרון לשואה ולגבורה, ולפני זמן קצר הסתיים יום הזיכרון לחללי צה"ל, שני ימים קדושים שמזכירים לנו ברצף נורא ומלא הוד את המחיר הכבד ששילם ומשלם עמנו, מצד אחד השואה הנוראית שבראש ובראשונה באה כי לא היה לנו מקום להיות פה, לא הייתה לנו מדינה, לא היה מי שיגן על העם היהודי, ומאז שהקמנו את המדינה, את המחיר שאנחנו משלמים במאבק על חירותנו ועצמאותנו. את זאת אף פעם אסור לנו לשכוח. לכן עלינו לשאוף לשלום עם שכנינו מתוך כוח, עוז רוח, אומץ ונכונות לשמור על כל היקר והקדוש לנו ועל כל החיוני לעתיד עמנו בארץ הזאת, כדי שנוכל להיות פה ולגדל את ילדינו לנצח נצחים בחברון, בירושלים ובכל ארץ ישראל. חג עצמאות שמח לכם ולכל עם ישראל.